אבל אני קבעתי בין בושרי פה בבית המדרש אבל אני קבעתי את בושרי פה בבית המדרש אבל אני קבעתי את בושרי פה בבית המדרש אבל אני קבעתי את בושרי הקדוש ברוך הוא יותר נחת ולראות את בניו האהובים שווים אמרו לי, לך לכספים, תחלק סיכרונים ותרקוד בכבישים אמרת גבר, לראות את כולם, טוב מחייכים אמרו לי, בואי, תיקה, הילכנו נרות, יושבים ושרים ניגונים זה צו השעה, זה מה שהדור צריך חוויות ורגישים אמרתי להם, אשריכם ולכם קודש כל מעשיכם הרי שליחים למקום, בטוחה מי שתצאו את האיש הנכון של אנשים עמידים הזדמנות נדירה ליצור קשרים ולהגיע לקהלים חדשים מכיוון שנרשמתי בשפה של גוף ונפש מנחים מרתקים שלושה מפגשים ארבעה תשלומים אתה חי חיים יותר איכותיים אבל אני לטייל לאורכה לרחבה של ארץ ישראל אבירה מחכים, תורותיה מתוקים וזה סימן לבוא הגואל אבל אם תחפשו אותי אל תרחיקו נדוד, אני בסביבה אין כל חדש פה יושב, כי הביטיע אני כאן בבית המדרש אבל סיפורי האישי את דרכי אל עולם המצוות לא קפצתי ממסוק, לא ברחתי מהשבי היו להם ציפיות אבל אני מוכן לזמר לספר את כל העליות ואת כל הירידות שעוברות עליי כל יום פה, בבית המדרש אבל אני אבל אני
שזה וזה דברי אלוקים חיים בצבא חזק תחיל את כל סוגי החיילים אבל אני כפה את מושבים בואי תמיד רשש של כוח לרב מנדלסון אבל אני פתח שם בית וקרו ורחוקים אין להקדוש ברוך הוא יותר נחת מלראות את בניו האהובים שווים אמרו לי, לך לצפתים, תחלק ספרונים ותרקוד בכבישים זה ממש גבלת, לראות את כולם פתאום מחייכים אמרו לי, בואי עם גיטרה, הדלקנו נרות, יושבים ושרים בבית בוימל שמחה גדולה, עושים אליו המלכה, חמים ושליצלים אמרתי להם, אשריכם, לכת קודש כל מעשיכם אבל שליחים למקום, בטוחני שתמצאו את האיש הנכון אבל אני קבעתי את מושבים Shush.